תלמוד עשר ספירות, דף היומי, לומדים היום בעזרת השם בחלק י' א', עמודים א' עין ג', א' עין ד', שהוא מספר 32. אנחנו נמצאים באות קוף למד. למדנו בשיעור הקודם שהחוכמה מתגלה בדרך של למד הצלם ולא מהמם דצלם, שזאת חוכמה שמתאימה לעולם הצילות. בגמר תיקון גם המם דצלם תתגלה. למדנו שהפרצוף שנותן את ההערה לזעיר אנפין זה הפרצוף שנקרא תבונה ג'. תבונה ג' היא עצמה מחולקת לאבא ואמא ויסוד, וזה פרצוף המוחין, תבונה ג'. למי? לזעיר אנפין שמקבל את המוחין. רק השאלה עכשיו, איך הוא יקבל את המוחין? בשיעור הזה הוא רוצה לספר לנו קצת יותר על הלמד הצלם, לראות איך יתקבל, מי זה הלמד הצלם הזה לעומד המם דצלם, קצת להגדיל לנו את הידיעה בבחינה הזאת של הלמד הצלם. על זה אנחנו הולכים לדבר, ואגב כך, יהיה לנו הרבה מאוד, בחלק השני של השיעור, הרבה מאוד שמות וגימטריות קצת, כדי להבין מה, מאיזה בחינה בדיוק מקבלים בתבונה הגימל. אז עוד פעם, היה לנו גימל תבונות. תבונה אחת זה של בינה עליונה, ואם היינו רוצים יותר לדייק, היינו אומרים שזו תבונה של אבא ואמא ויסוד המשותפים. אבל כתבנו שהבינה העליונה, יש גם חלוקה לדלת, אנחנו נשאיר את זה בינתיים כך. בינה העליונה של אבא ואמא זה בינה הראשונה. בינה השנייה זה בינה של יסוד. ויסוד יש לה בינה, אבל שקוראים לה תבונה כמובן, ישראל סבא ותבונה. התבונה שלה היא לעצמה, ויש תבונה שצריך לתת לתחתון, שזה נקרא אחוריים די יסוד, שזה נקרא תבונה הגימל. היות ואנחנו מדברים כרגע על המוחין שצריכים להינתן לזעיר אנפין, אז על איזה תבונה נדבר? תבונה הגימל. אוקיי. אחרי שהסכמנו שמדברים על תבונה הגימל, אז כל מה שיגיד זה רק מתבונה הגימל. למה אני אומר את זה? כי ידבר איתנו גם על מושג של אבא ואמא, אבל ששם זה המם דצלם, אבל אבא ואמא שידבר איתנו זה אבא ואמא של מי? של תבונה הגימל, כי עליה מדברים. אז אולי הזכיר לנו את זה כל פעם מחדש, אבל אנחנו כן צריכים לזכור, על זה מדובר. אנחנו מדברים כרגע על זה שעיברנו את הזעיר אנפין, וזעיר אנפין צריך להיוולד, ועכשיו צריך לתת לו מוחין, ואנחנו רוצים להבין מאיזה מוחין אנחנו נותנים לו. ולכן אנחנו מדברים על תבונה הגימל. אוקיי, אז עכשיו בואו נראה את קוף למד. ונזכור שאנחנו, כדי להבין את הלמד דצלם, שמשם מתקבלת החוכמה לזעיר אנפין, אנחנו עושה לנו הבדלה בינה לבין המם, שמהמם לא מתקבלת החוכמה. עכשיו, אם לא מתקבלת, בשביל מה אני צריך אותה בכלל במוחין שלי? אז נראה שהיא השורש לחוכמה, ולמרות זאת היא לא מתקבלת החוכמה ממנה. ואם היא לא הייתה, בכלל היה אפשר גם בלמד הצלם לתת החוכמה. אז צריך את השורש הזה, למרות שזה לא ניתן, לא משם ניתן את החוכמה. קוף למד. נמצא. כי תחילה נקרוא למעלה בקוף למד, בעמוד אלף עין בית. ונמצא כי תחילה היו דלת מוחין עצמם ניכרים. זאת אומרת, מתי זה דלת מוחין? במם דצלם. שיש לנו חוכמה, בינה, חסדים וגבורות. זאת אומרת שהדעת היא לא מחוברת. אם הדעת היא מחוברת, אז החסדים וגבורות נקראים יחד בשם דעת. ואז יש לנו חוכמה, בינה ודעת, אז זה ג' בחינות במוחין. כשיש לנו דלת מוחין, אז אני מבין שהדעת היא לא מחוברת.
לכן נקרא מם דצלם, למה כי יש דלת מוחין. אך פה, מה זה פה בלמד, דצלם, נעלם מציאותם. ואין עיקרים המלבושים, שהם נהי דתבון הענן. ועניי ההם נקראים למד דצלם. זאת אומרת, הלמד דצלם לא מגולה במם דצלם. כי הרי המוחין האלה של אבא ואמא, הם צריכים לבוש. הלמד דצלם זה כמו לבוש למוחין של מם דצלם. גם במם דצלם יש לבושים, אבל הלבושים לא נגלים. למה? כי התחתון לא יכול לקבל את הלבושים האלה. מצד המם הזאת שתתגלה שם. אבל כשבאים ללמד דצלם, אז הלבושים האלה שלה, שהם נקראים פה נהי, הם כן יכולים להתגלות. נגיד את זה בעוד צורה, ונאמר את זה כך. שכאשר אנחנו מדברים עכשיו על תבונה ג' ואנו אומרים כך, תבונה ג' עצמה, שצריכה להינתן לזעיר אנפין, היא בנויה מחב"ד, חגת ונהי. החב"ד חגת של תבונה ג' נקראת אבא ואימא של תבונה ג' והנהי של תבונה ג' איך היא נקראת? יסוד של תבונה ג' אומר שמהנהי האלה שהם יסוד, שהם לבושים, מהם תינתן הלמד דצלם. ומאבא ואמא בחינת המם דצלם. אז זה אני שמדובר. על כל זה מה מדובר? על זעיר אנפין. שצריך לקבל את ההערה. למי? לזעיר אנפין. זעיר אנפין צריך לקבל את ההערה מלמד. ממם הוא לא יכול לקבל את ההערה. רק מלמד. למה מהלמד הוא יכול לקבל? הלמד, לא של אבא ואמא אילן, של אבא ואמא של, מהמם של תבונה ג' הוא לא יכול לקבל. אז זה מה שרוצה לספר לנו. והנהי, מי זה הנהי? הנהי של תבונה ג' הם נקראים למד דצלם. מבחינת המוחין נעלם ומכוסה תוך הלמד הזאת. הרי הם נקראים המוחין, והם נקראים כמו לבושי המוחין. אז דרך לבושי המוחין האלה, המוחין האלה שמתגלים. כי פה החב"ד חגת הם מבחינת המוחין, שמתגלים דרך היסוד לזעיר אנפין. נראה קופלה מן למטה, זה יובן קצת יותר אני מקווה. תחילה י' מוחין עצמם נקראים, לכן נקרא מ"ד צלם, אך פה נעלם מציאותם וכולי. ובחינת המוחין נעלם ומכוסה תוך למד הזו. כי כאן, מי זה כאן? בלמד הצלם, הם נעשים לג' מוחין בלבד, הנקרא חוכמה בינה ודעת. ואיך הם נקראו קודם? לא קטע חוכמה בינה. חוכמה בינה, חסדים וגבורות, נכון מאוד. חוכמה בינה, חסדים וגבורות. זה היה במם דצלם. כאן, לחסדים וגבורות אני קורא דעת. אבל בבחינת המם דצלם, עברנו עמוד, שהיא בחינת אבא ואמא אילאין, המם דצלם, היא בחינת אבא ואמא אילאין של מי? של תבונה ג' אינם נקראים כן, לא נקראים חוכמה בינה ודעת, אלא איך הם נקראים? חוכמה בינה, חסד וגבורה. כי זה הזיווג דה חסד וגבורה בסוד הדעת, המכה בחוכמה ובינה ומוציא מהם הערותיהם להתגלות בחוץ, אין לו. שם עוד שום גילוי, למי אין? למי אין עוד שם שום גילוי? עם מיקרופונים לדבר. מה? לא. מחוות חגת של תמונה. לא. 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 לדעת. לדעת אין גילוי.
אין דעת שיתגלה שם. במן דצלם אין דעת שיתגלה. אלא, מה, אין דעת שם? הרי יש שם זיווג, רק הזיווג נקרא דעת הנעלם. שעוד לא למדנו אותו, נלמד אותו בחלק, קצת הזכרנו אותו, אבל זה כמו צד ההכרה של האדם. זה עוד הדבר שיכול להתפשט ללב. יש דעת, אבל הוא דעת נעלם. והדעת הנעלם הזה לא מתפשט, כמו שהתבר במקומו. ועל כן, עדיין לא נגמר שם הזיווג של החסד והגבורה על סופו. אז שימו לב, בתוך זה הוא כבר מספר לנו שאיך נעשה הזיווג. הזיווג נעשה על ידי זה שחסד וגבורה, שהדעת הזה מכה בחוכמה ובינה, הדעת הזה מכה בחוכמה ובינה, ויוצר דעת שיכול להתגלות. ואם הדעת הזה לא יכול להתגלות, אז זה נקרא דעת הנעלם. ועל כן עדיין לא נגמר שם הזיווג של החסד וגבורה עד סופו. עד שיהיו שניהם למוח אחד. מי זה שניהם? חסדים וגבורות, החסד וגבורה של הדעת, עד שיהיו מוח אחד, שהם יוכלו להתחבר ביניהם. והם נבחנים משום זה לבית מוחין, חסד וגבורה. ולכן הם שם, שם הכוונה היא, במם דצלם, דיינו בחבת חגת, חבת חגת, דתבונה ג' שהם נקראים גם אבא ואמא, שם נמצא במם דצלם, ושם הדעת לא נמצאת, אלא איך נקרא למוחין פה? פה למוחין נקרא חוכמה, בינה, חסדים וגבורות. ולשתי אלה נקרא דעת הנעלם. אבל בלמד יהיה לנו חוכמה, בינה ודעת המגולה. שפה הם יהיו ג', הדעת הזה המגולה אין פה. ולכן הוא לא מתגלה מפה הערה. עוד רגע, עוד שנייה. הוא כבר ידעת טעם הדבר שהוא מסיבת היותם בסוד חסדים מחוסים, בסוד כחפץ חסד הוא. ואין הדעת יכולה להתגלות שם ולהוציא הערת חוכמה לחוץ. למה היא לא יכולה להוציא הערת חוכמה לחוץ? כי אם הייתה מוציאה מהמקום הזה הערת חוכמה לחוץ, אז החוכמה שהייתה מתגלה הייתה חוכמה של צמצום א', ואסור להוציא חוכמה של צמצום א'. שואלים, מה ההגדרה של תבונה ג' ואיפה היא בהשתלשלות? אז תבונה ג' זה מה שיסוד, עושים זיווג לצורך זעיר אנפין. למדנו שיש צלם כללי, שזה כשאבא ואמא ויסוד עושים זיווג כדי לעבר את זעיר אנפין. אחר כך בתוך העיבור הצלם הזה מתפרט. אחר כך הם נפרדים כדי שיוכל להיוולד זעיר אנפין, שהדלתות והצירים נפרדים, ואז יסוד חוזרת למצב הקטנות. אבל היא צריכה לתת הערה על התחתון. במצב הקטנות היא נותנת לו רק צד ידי צלם, אחר כך היא עצמה, יסוד עצמה, האימא, חוזרת למצב הגדלות, אבל היא גם עושה זיווג שנקראת יסוד הגימל או תבונה הגימל לצורך התחתון. כשאנחנו אומרים תבונה, הכוונה היא ליסוד, רק מדברים מצד מצד הנקבה. אז איפה זה בהשתלשלות? אחרי שנולד זעיר אנפין, מה שיסוד עושה זיווג לצורך זעיר אנפין. בזיווג הזה יש צד של מם דצלם, צד של למד דצלם, וצד של צדי דצלם. עכשיו הוא מדבר איתנו על צד של ההבדל בין מם דצלם ללמד דצלם בתבונה הגימל. מה זה תבונה הגימל? הזיווג שעושה יסוד לצורך זעיר אנפין אחרי שנולד. כן. חוכמה ובינה יוצאים, מוציאים את דעת הנעלם ו... לא. החסדים וגבורות שבדעת שמקים בחוכמה ובינה, ההכה ביניהם, הדעת זה כמו מלכות שיש שם. כמו מלכות. והיא עושה הכאה.
ההכרה שהיא עושה עם חוכמה ובינה, היא מולידה את הדעת שמתאפשרת או להתפשט או להיות בדעת הנעלם. אז מה ההבדל בין דעת הנעלם לדעת המגולה? שדעת הנעלם, הוא חושב לעצמו בדעת, הדעת זה סוג של, סוג של תודה. מבחינת הזיווגים, מבחינת ה... אני אגיד. הדעת הנעלם זה סוג של תודה. התודעה אני לא יכול לגלות. אני חייב להישאר בהסתרה, בחסדים מכוסים. אז הזיווג, מה ההבדל בזיווגים? זאת אומרת, אני עושה זיווג, אבל אני יודע שיש בו חוכמה, אבל אני לא רוצה להשתמש בו. למה? כי אני בחסדים מכוסים. חסדים מכוסים. למה? כי אם תתגלה חוכמה, איזה חוכמה תתגלה? חוכמה של צמצום א', זה אסור לגלות. ולכן בכל מקום מחזהו למעלה, בעולם הצילות, יש חסדים מכוסים. אוקיי. נראה הלאה. אבל, כמו שאומר במם, זה צלם, שם חבת חגת, חבת חגת, אי אפשר לגלות. אכן בנהיד התבונה הגימל, מי זה נהיד התבונה הגימל? בנהי של תבונה הגימל, שזה מחזה ולמטה, שם יש את בחינת הלמד, שהיא בחינת יסוד שבה, שזה יסוד שבתבונה הגימל, ששם החסדים יכולים להתגלות כנל, נעשה שם זיווג הזה דחסד וגבורה, המעלים אור חוזר עד חוכמה ובינה. ומוציאים הערת חוכמה לחוץ. שזיווג זה מייחד את החסד והגבורה למוח אחד. זאת אומרת, החסד והגבורה שהיה פה, במם דצלם, באבא ואמא של תבונה ג' היה חסד, חסדים וגבורות כנפרדים, פה הם מתחברים לדעת המגולה. איפה פה? בלמד. בנאי של תבונה הגימל. שזיווג זה מייחד חסד וגבורה למוח אחד בשם מוח הדעת. מה נגיד לו לעומת הדעת הקודמת? גם קודם הדעת. איזה דעת היה קודם? דעת הנעלם. איזה דעת פה זה יהיה? המגולה או המתפשט. יש לו שתי שמות. ויש כאן הבנה רבה, כי עצם מציאות המוחין מהבבים האלה, דיינו במם דצלם, זה העצם של המוחין. אבל לא הגילוי. העצם של המוחין נמצא פה במם. עצם המוחין, עצם מציאות המוחין, הם מאבא ואמא. דהיינו, ממם דצלם. והנה בהם, במם דצלם, במוחין האלה שבמם, אין מקום גילוי להערת חוכמה. אלא שהם מבחינת חסדים, בלי הערת חוכמה, כנל. זה כמו שבן אדם עכשיו חושב ואומר, איך אני אלמד את מה שאני רוצה לתת לחברי? שאם אני רוצה עכשיו ללמד משהו את חברי, אז אני העליון וחברי הוא התחתון. אז כשאני רוצה ללמד משהו לחברי, אני לא חושב מה אני רוצה להגיד לו, אלא יש דברים שאני יודע, שאני יודע שכרגע הם לא יכולים לעבור אליו, אז את זה אני לא אגיד, אני אחסה אותם. יש אנשים שאומרים, לפני שהם אפילו יודעים, יודעים קצת, אומרים המון. רגע, תעצור. אם אתה לא יודע לחסות תפחיים, אתה לא יכול לגלות תפח. מי זה התפחיים? חבת חגת. מגלה תפח, שזה אני, מכסה תפחיים. מי זה התפחיים? חבת חגת. אם אתה לא מסוגל לחסות תפחיים, אין לך חסדים מכוסים, ואתה מגלה הכל, זה מזויף. מי שלא יודע לשמור בעצמו דברים, אז הוא לא מגלה בדיוק מה שהוא יודע שצריך התחתון. כן? בציור חוכמה ובינה זה שניים שונים, כי זה של מם ולמד, נכון? איזה, אלה או אלה? האדומים. כן, אלה, כן. זה שני חוכמה ובינה שונים. של מם ולמד, או שזה אותם בחוכמה ובינה. זה אותה חוכמה ובינה שבאים בלבושים בצורה שונה. פה הלבושים הם לא העיקר, תכף הוא ידבר על זה.
פה הלבושים הם לא העיקר, אלא המוחין הם העיקר. ופה הלבושים הם העיקר ולא המוחין. זאת אומרת, פה בגלל שיסות הוא מגלה חוכמה, כי הרי ביסות, הטבע של יסות, יש לו רצון להראות חוכמה. והטבע של אבא ואמא, עוד באבא ואמא למעלה, הם חסדים מחוסים. אז אותו דבר זה מתגלה פה. תכף נראה את זה. ובשעה שיורדין בהתפשטות בית אל הלמד הצלם, הנה נעלם השליטה הזו שיש בהם ממקורם בהמם לחסות החוכמה. זאת אומרת, המציאות הזאת של חסדים מחוסים מהרת חוכמה שיש בהמם דצלם, אומר נעלם הכוח שלהם. איפה? בהתפשטות בית אל הלמד הצלם, הוא נעלם. נעלם השליטה הזו שהיה בהם ממקורם מהמם לחסות החוכמה, והם מקבלים מבחינת השליטה של המלבישים החדשים, שהם יסוד. איזה יסוד? של תבונה הגימל, לא יסוד הכללית. אז זו תכונה דומה ליסוד הכללית. כי אני אזכיר לכם, אבא ואמא הם חב"ד חגת והם סמך והם חסדים מחוסים. ועכשיו אנחנו מדברים על יסוד שהם גם מתחלקים לסמך ומם, וגם הם עושים זיווג לצורך התחתון בסמך ומם. אז זה יהיה בינה א', זה יהיה בינה ב', ומה שהם עושים זיווג בשביל זירנפין זה יהיה תבונה הגימל. וגם תבונה הגימל מתחלקת לסמך ומם, דיינו אבא ואמא ויסוד, וזו התבונה הגימל שאנחנו מדברים עליה. אז הוא אומר, היסוד יש לו תכונה של חסדים מגולים. לכן, פה הם מתגלו. וכאשר, אם כך נסכם את זה, כאשר הם באים להעיר לתחתון, אז אם הדעת שבנוי מחסדים וגבורות, אם הוא מאוחד, אז יש דעת ויש גימל מוכין. אם לא, אז יש רק דל, יש דלת מוכין. חוכמה, בינה, חסדים וגבורות. אוקיי. מה הופך אותו למאוחד? בזה שיש בו את הכוח לגלות את הערת החוכמה. שהזיווג יכול לגלות את הערת החוכמה לתחתון. כמו שאתה עכשיו חושב, ואתה אומר משהו לחברך, האם זה דבר שאתה מגיע למסקנה שאתה יכול לומר אותו לחברך? לא שאתה רוצה לדחוף לו את זה לראש בכוח, ושאתה רואה שהוא מסוגל לקבל את זה, אתה חושב עליו? באבא ואמא הם יודעים, הם לא יכולים לקבל את זה עדיין. זירנפין לא יכול לקבל את זה, איך אני אתן לו? אז הם חסדים מחוסים. וזה אמרו בעוד קוף למד, אך פה נעלם מציאותם, ואינם ניכרים רק המלבושים. נעלם מציאותם של מי? של מי לייזר? נכון, של המוחין. איזה מוחין? שהיו באבא ואמא. הם נעלמים. ומה אינם ניכרים פה בלמד? רק המלבושים, שהם נעידי תבונה ונקראים למד אצלם. מבחינת המוחין של החוכמה נעלמים. עושים תוך למד זו. דיינו, כמבואר. שאף על פי שטבע המוחין האלו ממקורם, איפה מקורם? באבא ואמא מצוין, באבא ואמא של תבונה ג' שם הם דצלם, הם בחפץ טבוע לחסות החוכמה בסוד כחפץ חסד הוא, זה הטבע שלהם שם. הנה בבואם, אותה מוחין, בבואם למקום נהיד את תבונה ג' למקום הלמד דצלם, למטה מחזה, שהיא מבחינת יסוד, יסוד הכוונה לתבונה הגימל. ומתלבשים בהם, הנה כוח הכיסוי שיש במוחין, נעלמים במלבושים, שהם יסוד. והמלבושים מתגברים עליהם. איך? איך הם מתגברים עליהם? למה פה הם מתגברים עליהם ובאבא ואמא לא התגברו על לבושים? כי פה הם ממעטים את החוכמה.
על ידי המתת גר דה חוכמה, לבג דה חוכמה, בסוד המפתחה נראה בהמשך, הם יכולים להסכים לגלות את החוכמה. ומוצאים ומגלים מהר התחומה בחסדים כאן. אז מה, מה הדבר הגדול שאומר לנו פה? הרי למדנו את זה כבר באבבים הביסוד. מה הרבותה הגדולה אומר? בכל מוכין יש את זה. בכל מוכין, לכאורה אני נותן עכשיו לזהירה על פינה, אתה כבר מדבר איתי על יסוד. יסוד עצמו הוא גילוי חוכמה. אומר, נכון, זה לא משנה איפה. זה חוק אחרי שהיה צמצום ב' בכל העולמות, בכל המצבים. כשאתה בא לתת חוכמה, יש את החוכמה הפנימית הנסתרת, שמתוכה אפשר לגלות רק חלק לתחתון. ומי שלא יודע את החוכמה הפנימית הזאת, את עצם החוכמה, כשהוא בא לגלות, הוא מדבר שטויות. זאת אומרת, אבל מה זאת אומרת לא ל... נגיד אדם הוא רוצה, כאילו... יש איזושהי סיטואציה שקורית, הוא רוצה עכשיו להגיע לאיזושהי מסקנה איך לפרש אותה, איך לחשוב עליה. אז מה למשל הוא לא צריך לגלות, אם אפשר דוגמה, מה זה נקרא לא לגלות כאילו במקרה כזה? איך אני אגלה לך? בדוגמה ספציפית, כאילו יש דברים שיותר דברים יותר... אני צריך להגיד לך. אוקיי, למשל, אתה יודע, בא הבן שלך ושואל אותך, אבא, מה זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? ואתה יודע, כשמדובר, אומר, והארץ הייתה תוהו ובוהו. ואתה יודע, כשהארץ הייתה תוהו ובוהו, מדובר מעולם הניקודים ומשבירת הכלים. שזה נקרא שהרצון היה, שזה נקרא ארץ, שהיא נקראת מלכות, שהייתה שבירת הכלים. עכשיו, אתה יודע שזה שבירת הכלים. הבן שלך לא למד חלק זין תלמוד עשר ספירות עדיין. אתה למדת, אתה מכיר זה. עכשיו, כשהוא שואל אותך, אז המם דצלם שלך זה הידיעה על שבירת הכלים. אבל הוא רב עם החבר שלו בגן. אתה מספר לו מה שהוא יכול להבין. אז אתה חושב פעם אחת מה זה, אתה חושב פעם שנייה זה במם דצלם, פעם שנייה אתה חושב מה אתה יכול להעביר לו, מה יכול להתגלות לו. אבל מתוך מה יכול להתגלות לו? מתוך עצם החוכמה, מה יכול להתגלות לו? אם אתה אומר, טוב, מה הוא יבין? אבל בלי שזה קשור לשורשים, אז אתה לא יודע כלום. וכי לחינם אמרו על מותר מותר ועל אסור אסור, אלא רק מתוך סודות התורה ידעו. לא מתוך זה שזה עכשיו מתאים מבחינה חברתית, וזה נראה לי וזה מרגיש לי. לא ככה. יש סודות פנימיים עמוקים, אתה יודע מה זה שבירת הכלים, אתה יודע מה צריך לתקן שם, אתה יודע איזה בחינות אפשר לתקן, איזה בחינות אי אפשר לתקן, אתה יודע שחייב לבנות את שורשי המוחין של הילד לפני שאתה מדבר רק על ההתנהגויות שלו, אתה מכיר סדר. אז כאילו, באדם אחד, זאת אומרת, יש דברים שאני עדיין לא מסוגל כאילו זה איזושהי רמה שעדיין גבוהה בשביל זה, אני צריך ללכת כאילו מהקל אל הכבד, גם בתוך עצמי למשל. ככה אני מבין, שאם נגיד גם הילד הגדל שבתוכי, שאני... התשובה אם זה נוהג גם בגוף אחד? זו השאלה? בדעה שזה נוהג בגוף אחד. אז מה השאלה? איך כאילו, איך איזושהי דוגמה, איך זה כאילו בתוכי משהו שעדיין לא מסוגל? זה תעשה לבד, אני כבר אמרתי, זה כבר אפשר לבד, כן. המחשבה מה להעביר לילד בדוגמה של הרב, זה הזיווג? זה הזיווג בתוכך, מה להעביר לילד, כן. עוד קוף למד א', עכשיו זה הרבה פה לא לאבד את הראש, בבקשה. קצת מספרים, קצת שמות. גוף למד א', ונודע, כי עקד דיודין הוא בבינה עליונה. דהיינו, בבחינת צלם הכולל, שהוא בגימטריה כמה זה עקד דיודין? 161. כי תבונה נקרא בשם סג. בסג זה ה' של שם הבעיה. ולכן, למי יהיה מיוחס בחינת ההי? ללמד, ולא למד דצלם.
שמם זה צלם, זה יהיה בחינת, אם אמרנו שזה בחינת חוכמה, עצם החוכמה, זה יהיה בחינת יוד. ואב של בינה. שהחוכמה ביוד תהיה מחוסה. אז אם אני אדבר על חוכמה מחוסה, נדבר על היקה מצד יודין. כן? אז אם אני מסתכל על יוד כי וו, כי, אז המם זה צלם זה יהיה יוד, היי, וו, היי, איזה? מה יהיה? המם, יוד. ומה יהיה היסוד או הבחינת הלמד? היי, נכון, אוקיי. הבנו זה, יופי. ולכן צריך לומר, ולכן צל, אם בית אותיותיו, מילוי דקה. דקה דה אלפין. וגימטריה בצל שדי. אקה עם מילוי אלפין כמה זה? 143. אבל הוא אומר בלי הפשוט. כמה זה אקה פשוט? 21. אם אנחנו נחסיר את ה-143 נחסיר את ה-21 מ-143, כמה יישאר לנו? 122. כמה זה צל? 120. אם שתי אותיותיו זה 122. כן? זה מה שאמר כאן. זה לכן צל עם בית אותיותיו, גימטריה מילוי אקה דאלפין בצל שדי, וחסר ממנו אקה עצמו. למה? כי הוא אמר שזה מילוי רק. ולא נשאר בו רק מילואו כלל. כשהם אקה בעצמו, אקה בעצמו, בלי לא המילוי, האקה בעצמו הוא בבינה ולא בתבונה. שתבונה מייצגת את המילוי בבחינת נקבה. כי תבונה לעומת בינה זה דווקא הצד של הנקבה. והנקבה מראה על צד המילוי, שמילוי בגימטריה אלוקים. איבדתם את הראש או שהבנתם? תגידו לי, תספרו לי. נקודות. לא ברור. לא תמונה. נעשה תמונה, מה הבעיה? אומר, מה זה למד? למד כולל גם את הצדי. ולמד, זה בבחינת צל. למה? כי אם אני אומר שכל הבחינה הזאת, כל תבונה ג' זה אקה, אז איזה אקה זה? אקה די יודין. למה? אם הכל זה אקה, אז אם אני מדבר על אבא ואמא שלא מגולה, זה אקה די יודין. ואם אני רוצה לומר שיסוד הוא כן מגולה, אז אני חייב לגלות אותו על פי צמצום ב'. צמצום ב' זה אלפין. אז הוא יתגלה כאקה די מילוי אלפין. אבל בגלל שרק המילוי מתגלה ולא השם, אז מה שהתגלה ממנו זה צד ילמד. מי זה הצד ילמד? המילוי של אקה דה אלפין. כמה המילוי של אקה דה אלפין? 143. מה התגלה ממנו? אקה דה אלפין זה 143. מה התגלה, כמה זה רק המילוי של אקה דה אלפין? 143, פחות אקה. אקה זה 21, זה 122. הוא אומר, מה זה 122? זה נקרא צל, צד ילמד, כי הצד תמיד נמצא בתוך הלמד בהתקלות, קטן, קטן, בטל בפני גדול, אז יש בו גם את הצדיק, אז זה נקרא צל, עם שתי אותיות, צד ילמד זה 120, ושתיים זה 122, בשביל מה נצטרך את כל הגימטריות האלה? רק כדי להבין מאיזה בחינה, מאיזה מדרגה משפיעים לתחתון. זה הכל. עכשיו נראה את זה למטה, מה שהסברנו למעלה, מסביר את זה למטה גם עם קצת משמעות. תוף למד א', אקד יהודין הוא בבינה העליונה, כתבון הוא נקרא שם סג. ולכן צל זה, אם בית אותיותיו, כמעט ראה מילוי די כדי אלפי, מסביר. כי יהודה דה הוויה, היא הבבים העילאים. הנקרא הוויה אקה. למה הוא נקרא הוויה אקה? אבא ואמא אילן? כי באבא ואמא אילן יש את צד הזכר שהוא צד המוחין, וצד הנקבה שהיה לבוש. אז מי יהיה צד המוחין? י' כ' ו' כ'.
מי הלבוש? עקב. אז יש בו הוויה עקב. שאבא זה כנגד הוויה, ואמא זה כנגד עקב. והיא דה הוויה היא יסוד. אז יו דה הוויה זה אבא ואמא, היא דה הוויה זה יסוד. שהם מבחינת הוויה דסג, כאן יודע. אז גם בהוויות שהם המוכין, יש מוכין ויש לבושי מוכין. מי זה המוכין? הוויה. מי זה לבושי המוכין? עקב. באבא ואמא, מי הם המוכין? הוויה. באיזה מילוי? יהודים. מי זה יהיה לבושי המוכין? עקב. באיזה מילוי? יהודים. זה אומר כאן. ונמצא שבין העילה היא השם עקב. עקב הפשוט מצד אב. ותבונה היא הוויה דסג. איזה תבונה? כמונה תבונה למטה מחזה. אמנם, גם בין העילה, שמבחינת עקה, נחלקת בעצמה, למה? ראי פרצופים. למה? כי היא בריאה חתיכון. שהם, עקה פשוטה, שזה הבינה עצמה. ודלת מילואים דקה. שיוד קי שבה הם בית עקה במילוא יהודים. דיינו אבא ואמא זה תבונה בית. שם גר שבה. בבב שבה שהיא זירנת מדבין העילה היא עקה במילוא אלפים. שזה תבונה הגימל. שכוללת את אבא ואמא זה תבונה הגימל, וההמשך ליסוד התבונה הגימל נתייחס רק למילוי שלה. אז היא עקב במילוי אלפין, דהיינו א', ה' עם א', ה' א', י' וה' א', שזה בגימטריה 143. והיא תתה שבה שיהיה נוקבה. איזה נוקבה? נוקבה שבעקב של בריח התיכון, שהיא כוללת ה' פרצופים, אז היא תתה שבה שיהיה נוקבה היא עקב במילוי אין. איך זה במילוי אין? א', ה', ה', י' ו' ד', ה', ה'. וטעם הדבר כבר ידעת, כי מילוי יהודין הם מבחינת צמצום א'. כלומר, מטעם שנתבע עניין עליית התתה בעיניים, שנקרא צמצום ב'. מבחינת מילוי של א', הם רומזים על צמצום ב', שעושות שורת א', שמחמת עליית התתה לעיניים נחלקו המדרגות לבית בחינות, לגלגלת בעיניים מעל הפרסה, מבחנים למים עליונים, ולאחר פתחת לפרסה. חנים למים תחתונים, והפרסה שנמצאת באלכסון, שיבב, שבאמצע א' מבדילה ביניהם, שמאפשרת גם לתחתונים לרדת למטה, ולעליונים לעלות למעלה, ולתחתונים לעלות למעלה. עוד פעם, לעליונים לרדת למטה, תחתונים לעלות למעלה. אני לא מתעכב על זה הרבה, כי זה... מי שרגיל ללמוד גימטריות ושמות, זה יותר קל לו. פה אנחנו לא רגילים לזה כל כך. הסברתי את זה קצת למעלה. אני אסביר את זה אולי עוד טיפה. וזה אמרו. ולכן, אחרי שראינו את כל ההקדמה הזאת, הוא בא להסביר את הדבר עצמו. וזה אמרו למעלה. ולכן, צל זה עם בית אותיותיו, שלמד הצלם, שזה נקרא הצל, כן? זה מבחינת חסדים והארת חוכמה. הוא השורש, הצל הזה הוא השורש להתפשטות, הערה לזירנפין. ולא המם. למה? כי המם הוא חסדים מחוסים. הוא לא שורש לזירנפין. לכן המם דצלם הוא במילוי יודין, שהוא מציין בחינת גר, דצלם, שזה בחינת, כמו בחינת צמצום א' לתחתון. אז הוא אומר, וזה אמרו, צל זה עם בית אותי אותיו גימטריה מילוי דה כדה אלפין, וגימטריה בצל, דהיינו מילוי דה כדה אלפין עם בית אותי אותיו. בצל שדאי, וחסר ממנו עקה עצמו, הפשוט של עקה דה אלפין, ולא נשאר בו רק מילו, מסביר, למה זה ככה? כי הגימטריה של מילוי אלפין, הרומז על בחינת המסך דצמצום ב' כבר שולט כאן בלמד דצלם. למה? בגלל שהוא מבחינת מחזה ולמטה, של הפרצוף, של תבונה הגימל, והכן היא מבחינת עקד מילוי אלפין, אבל רק המילוי. והכן היא דומה כמו המחזה ולמטה, דהי מהילה,
שנקראת משום אותותם בשם יקדי אלפים. אמנם יקה בעצמה אין בה. דיינו השם הפשוט. למה? כי השם יקה הוא בחינת אימא הילה ולא בחינת התבונה. לכן אנחנו מחשבים רק את המילוי די יקה דמילוי. דמילוי אלפים, ולא את כל השם. בחינת יקה בעצמה תהיה כל תבונה הגימל, שכוללת בהם דצל. כמו שמפרש בעצמו עוד כופלה מתגימל. אני חושב שבעל הסולם לא היה מביא זה אם זה לא היה כתוב בסדר של האריה הקדוש. אבל טוב לדעת גם את זה. וגם שורשו, שורשו של מי? גם שורשו של עזיר אנפין, שמה הוא צריך? חסדים בהערת חוכמה. וגם שורשו של עזיר אנפין, אינו רק למד לבדה של צלם, שהוא רומז אל סג תבונה, והם ג' יודין שבסג, שיש ביוד ובית אין. מה זה מילוי סג? יוד, קי, וו, קי, בוו יש א', אבל יש ג' יודין, שהם גימטריה למד אצלם, והם ג' יודין אלו, ג' ספירות נהיד תבונה, והם הנגלים, לא המוכין עצמם. לא עמם דצלם שהם עצם המוחין, שהם אבבים עד תבונה ג' קוף למד ג' שורשו אינו רק למד, קראנו את זה עכשיו למעלה, מסביר, כמו שנתבהר לעיל, שהמם היא בחינת אבבים העילאין של מי? של התבונה ג' נחזור לציור קצת. צדיק בציור. צדיק עד, אין לנו עוד עדיין. בזיר אנפין זה. נראה בהמשך, זה בנתינת הקטנות. עוד מעט, נגמור לעבד, נתמן צדיק. ולמד היא בחינת יסוד את תבונה הגימל. למד היא יסוד של מי? של תבונה הגימל. מם זה אבבים של תבונה הגימל. שאל למד זה בחזה ולמטה. שם ג' ספירות נהי זה תבונה הגימל. שם הנהי של תבונה הגימל הכללית. זה הלמד. ועל כן בחינת המם היא ד' יודין דאב ידאב. היא עצם המוכין. מילוי יודין. מצד המוכין זה אב ידאב. מצד הלבושים זה עקה. מצד המוכין זה אב ידאב. ואמא של אבבים העילאין יהיה כדי יודין. אז אם היינו רוצים לרשום את זה פה, מה היינו רושמים? לאבא ואימא. לאבא מה היינו רושמים? איזה מוכין? איזה אב? הוויה די יודין. ומה לאבא ואימא? אקה די יודין. הוויה זה המוכין, זה צד אבא. אמא זה הלבושים, זה עקה. זה הוא אומר לנו, ואמא היא עקה דיודין, כמו אבא ואמא הכוללים. אבל נעיד את תבונה זו שהיא למד אצלם, היא הוויה דסג, כמו יסוד. אז מי זה יהיה ישראל סבא ותבונה? ישראל סבא, מה הוא יהיה? הוויה איזה? איזה? נכון, דסג. נסג זה ג' יודין וא' בו. ואיזה הוויה תהיה תבונה, לייזר? נכון מאוד, תבונה, לא תהיה הוויה, תבונה תהיה עקה. מכיוון שיסוד היא בחינת סג. ואבבים הם מבחינת אב, שהם לא מתגלים. אבל נעיד את תבונה זו, למד אצלם היא הוויה דסג, כמו יסוד הכוללים. ואבחן שביניהם הוא שבאבבים האילאין החסדים מכוסים. ואז פה אותה הוויה תהיה בחסדים מכוסים. שלמענו שכל המקום הזה זה חסדים מכוסים.
ופה היו חסדים מגולים. והחסדים וגבורות שבהם לא ככה. החסדים וגבורות שבהם אינם מתייחדים לעלות ולהקות בחוכמה ובינה שבהם. למה? אומר שפה אין דעת שהחסד וגבור היהודים להקות בחוכמה ובינה לייצר חוכמה כזאת שתירד למטה. להקות, מה עושה העקה? עושה לבושים שמאפשרים להתפשט לתחתון. אז אומר שפה במם, איך הם יעשו לבושים? הרי אי אפשר לגלות את החוכמה של היקד יהודין, את החוכמה של הבית יהודין דרך היקד יהודין. אי אפשר לגלות אותה. לכן הם בחסדים מכוסים. אז זה מה שהוא אומר, שהם לא מתייחדים לעלות ולהקות בחוכמה בינה שבהם, להוציא הרע, חוכמה לחוץ. ועל כן הם דלת מוכין. איזה דלת מוכין? איזה דלת מוכין? חוכמה בינה, חסדים וגבורות. אבל בנהיד תבונה, הגימל, שם יסוד, החסדים מתגלים בהערת חוכמה, יש שם חסדים מגולים. מה זה נקרא מגולים? מגולים בהערת חוכמה, שהערת חוכמה יכולה להתגלות בהם. וחסדים וגבורות שבהם, הם כן מקים בחוכמה ובינה. מה זה מקים? עושים זיווג דעקה, ומייצרים לבושים שיכולים גם להתפשט לתחתון. ומגלים הערותיהם בתוך החסדים, ועל כן נחשבים החסדים וגבורות למוח אחד שנקרא דעת. דעת המגולה. וזה אמרו כי הם הנגלים ולא המוחין עצמם. שאף על פי שהמוחין עצמם הם דלת. שהמוחין עצמם, שהם אבא ואמא, הם דלת. כי החסד וגבורה שבהם אינם נעשים לאחד, תוך שבאים מאבא ואמא אילן, מכל מקום, לאחר שיורדים לנהיד את תבונה, דהיינו שהם יסוד, נעלם כוח הכיסוי שבהם, ונהי של התבונה שולטים. דהיינו, התכונה של הנהיד התבונה שולטים. מה התכונה שלהם? חסדים בהערת חוכמה, חסדים מגולים. אז התכונה הזאת שולטת, ולא התכונה של אבא ואמא, שהם חסדים מכוסים. והם המייחדים, החסדים וגבורות, לגלות הערת חוכמה בחסדים, ונעשים שניהם, דיינו החסדים וגבורות שבדעת, למוח אחד. כן. אני לא מצליח להבין מה זה אומר, החסדים המכוסים האלה, שיש כאילו, יש פה הקו, זה לא מתגלה. מה זה אומר? זאת אומרת, אני מבין שכל מוחין שאדם, כל מוחין שמתפשטים, לגוף אז אמור להיות בצורה שיהיה חלק צד אחד של אבא ואמא של חסדים מכוסים וצד אחד של משהו שהוא מתגלה. שלא מתגלה. צד אחד שלא מתגלה וצד אחד שמתגלה. אז מה, אני לא מצליח להבין מה זה נקרא צד אחד שהוא לא מתגלה. כאילו מה הטעם בו? הטעם בו מצד עבודת נפש זה יראה. שאתה צריך לקבל שהעליון שלך יש דברים שהוא לא יכול לגלות לך. כי אם הוא יגלה לך, זה לא יהיה לטובתך. ואתה צריך לקבל אותו באמונה. אם אתה מבין זה, אז יש צד תמיד שנשאר כמו מעמד הצלם, שנשאר באמונה. אוקיי, אני מבין את זה. עכשיו, כשנראה באדם אחד, אני לא מבין איזה צד, כדוגמה, איזה צד למשל, אני לא רוצה, אני... כשזה משהו שתלוי בבחירה שלי, איזה צד למשל, אני לא רוצה שהוא יתגלה, אני לא רוצה לו להתגלות. האם יש צדדים אצלך שאתה מבין, ואתה עדיין אומר, אני לא יכול להוריד אותם לב, כי אני לא יכול לחיות אותם, אבל אני מקבל שהם קיימים? כן. איזה למשל? למשל, אני כרגע לא יכול לאהוב את כל עם ישראל, אבל בחברים אני רוצה להתמקד, והאם אני כן רוצה להאמין במחשבה שאני אוהב אותם. אבל אתה צריך לאהוב את כל עם ישראל? כן. אז למה אתה לא מוריד את זה ללב? כי אני לא יכול להכיל את זה עדיין, אני צריך קודם כל להתאמן ביותר בקטן. ואתה מבין שזה המם? אם זה נקרא המם, עכשיו אני מבין, כן. כן, אז זה המם. זה
אומרת שיש לי הבנה, אבל לא יכול להוריד, לא יכול להוריד אותה ללב. ואני עושה לי סדר עבודה, מה אני כן יכול מתוך מה שאני מבין להוריד ללב ומה אני לא יכול. ואני לומד הרבה תורה והרבה ידיעות, וחלק אני יכול להוריד, וחלק אני יודע שאני לא יכול להוריד, ואני גם לא צריך להוריד ללב. לא כמו כל אותם אנשים שהם חסרי דעת, שאומרים, אני אוהב את כל האנשים אני אוהב, אני אוהב את כל עם ישראל. זה לא נכון. זה רק בצמצום א', הוא יוכל לאהוב את כל עם ישראל, או את כל האנושות. זה פשוט לא נכון, הוא צריך לדעת מה הוא כן יכול ומה הוא לא יכול. והפנטזיה הזאת, אני אוהב את השם, אני אוהב את השם, אני עושה כל מה שהוא רוצה. אתה לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. אתה גם לא יודע כל מה שהוא רוצה, אבל גם מתוך מה שאתה יודע, אתה לא יכול לעשות. סיכום. סיכום לחלק י' א', עמודים אלף עין ג', אלף עין ד'. היום הגדלנו את הידיעה מאות כופלה מדעת כופלה מדגימל כולל את הידיעה בהבדל בין הבן דצלם ללמד דצלם. למרות שדיברנו על זה כבר קודם, אבל עכשיו דיבר איתנו בעיקר מסוג המוחין שמתגלים. וכך אמר לנו, שקודם כל נזכור שכל המוחין המתגלים זה לא מאבא ואמא ויסות בעצם, אלא רק ממה שיסות, שהוא העליון של זעיר אנפין, עושה זיווג מיוחד לצורך התחתון. הזיווג הזה, זה נקרא יסות, אחוריים די יסות, אבל מצד הנקבה הוא נקרא תבונה. והוא נקרא תבונה ג'. למה הוא תבונה ג'? כי הבינה של אבא ואמא זה בינה אחת, הבינה של יסוד זה בינה שנייה, והבינה השלישית זה של מה שיסוד עושה זיווג. לצורך התחתון נקראת בינה שלישית. אבל בגלל שהיא שייכת ליסוד קוראים לה תבונה ולא בינה. למה תבונה ולא בינה? זה עניין אחר. זה דיברנו מזה הרבה. תבונה זה כנגד זאת דבינה. זה ההבדל גם בין תודעה לבין הכרה. הכרה זה כמו גר דבינה, שזה לא קשור אליי, הכל בחסדים מחוסים. זה צד ידיעת האמת, והתבון הזה יותר מה אני יכול להוריד ללב. אוקיי. אומר, גם בתבונה הזאת, שהיא נקראת תבונה ג', שזה הזיווג שעושה העליון לצורך התחתון, גם בה יש חלוקה. והחלוקה שבה היא כמו הפרצוף הכללי. כפי שהפרצוף הכללי מתחלק לאבא ואמא ויסוד. גם אותו פרצוף שנקרא תבונה ג', גם היא מתחלקת לאבא ואמא ויסוד. שאבא ואמא זה חבת חגת של תבונה ג' ויסוד זה צד הנהי של תבונה ג'. אומר, אנחנו למדנו שאבא ואמא הם מבחינת מם דצלם ויסוד זה מבחינת למד דצלם. בואו נראה קצת מה זה אומר, למה זה מם. אז אמרנו שלאבא ואמא יש דלת מוחין, חוכמה בינה, חסדים וגבורות. מי זה החסדים וגבורות האלה? אומר, זה דעת. רק הדעת הזאת היא דעת נעלם. מה התפקיד של הדעת? מה זה דעת? דעת, למדנו בחלק ה' את ההגדרה הראשונה של הדעת, בתלמוד עשר ספירות, ושם אמרנו שמה זה דעת? זה רצון גופני, דיינו, שם הוא כתב חסד שעולה לבינה. חסד זה צד הזעיר אנפין. הוא עולה לבינה, זה נקרא דעת. שם סיפר לנו שזה לא ספירה, ולכן יש 10 ספירות, ולא 11, הדעת לא נחשבת לספירה. למה זה? כי זה אותו זעיר אנפין. שאלה לראש, מה התפקיד שלו? יש חוכמה שהיא השראה עליונה, יש בינה שהיא עושה את החלוקה. האפשרות להקות בחוכמה ובינה, דיינו לייצר, לייצר משהו שמאחד ביניהם, נקרא דעת. בין מה? בין התפיסה שהיא תפיסה של שלמות של כלל לבין הפרטים של אותו כלל. איך אני יכול להחזיק את שני התובנות האלה יחד? משהו של השראה עליונה עם הפרטים שבה. זה דעת. אחרת בן אדם שרק יש לו השראה עליונה, אבל הוא אומר, לא, אני הפרטים עזוב אותי, זה לא בשבילי. זה בן אדם שנקרא חסר דעת. או בן אדם שיודע את כל הפרטים, אבל לא מקבל את ההשראה העליונה. יודע להגיד את כל הפרטים, יודע לספור את כל האותיות שבספר.
זה נקרא חסר, חסר דעת. דעת זה רק מי שיודע לשלב בין אותה השראה העליונה לבין הפרטים. אוקיי, זה דעת. עכשיו, יש דעת כזאת שיכולה להיות מגולה. הדעת הזאת צריכה לעשות הקאה לצורך זיווג. תמיד צריכה להיות הקאה. למה הקאה? כדי לראות איך זה נובע ממני, ככה זה בא מלמעלה. כשאני מכה, אז אני עוצר ומחפש את המקום הפנימי שיכול לגלות את המקום הזה של השילוב בין חוכמה לבינה. אז ההתעקה הזאת עושה הדעת. אומר, באבא ואמא אלוהים, היכולת לחבר את החוכמה והבינה כך שזה יתגלה לתחתון, זה לא אפשרי. למה? חוכמה גבוהה מדי. חוכמה גבוהה מדי, לכן החסדים והגבורות שמה, הם נשארים נפרדים. ולכן הדעת שיש שם נקראת דעת הנעלם. מה נעלם שם? האפשרות לגלות את החוכמה. החוכמה צריכה להתגלות במסגרת החסדים. אבל שם החסדים אומרים, אנחנו לא מגלים את החוכמה הזאת. למה? כי אם נגלה אותה, תהיה שבירה, אסור לגלות אותה. אבל מדובר כבר על יסוד הגימל, לא מדובר על אבבים העילאין. מה נכון? בכל מקום זה ככה. בכל מקום, בכל מחשבה, בכל עליון ותחתון, תמיד יש צד שהעליון צריך לשמור ולא לגלות לתחתון. לא כי הוא קמצן, לא כי הוא לא רוצה, אלא כי התחתון עדיין לא ראוי לזה. זה לא יעשה לו טוב. יש תחתונים חוצפנים או גאוותנים שרוצים שיגלו להם הכל. זה כמו ילד קטן שירצה שיתנו לו כסף והוא לא יודע להשתמש בו. הוא רוצה שיתנו לו מכונית והוא לא יודע לנהוג בה. אז אם העליון הוא אחראי, אז הוא סוגר את החוכמה הזאת ואומר לו, פה חסדים מכוסים. זה נקרא מכסה טפחיים. איזה טפחיים? חב"ד חגת. מה הוא מגלה? רק את הנהי. מגלה טפח בזכות זה שכיסה טפחיים. מי זה כיסוי טפחיים? זה נקרא יראה. ראשית חוכמה, יראת השם. קודם כל צריך יראת השם. מי שגאוותן לא יכול לגלות חוכמה. מה עושה גאוותן? אפילו לפני שהוא יודע הוא מגלה. אבל מי שבענווה, כשהוא יודע, הוא לא מרגיש שהוא חייב לגלות. הוא מגלה רק כי הוא רואה שהתחתון צריך משהו כדי להתקדם איתו, אבל הוא לא מגלה לו את הכל. וזה סימן לכל אחד מאיתנו. למה אתה כל כך להוט להגיד את הידיעות שלך למישהו אחר? למה? מאיפה זה מגיע? מטובות, אז תתחשב באחר. אל תשפוך עליו את כל הידיעות שלך. זה צריך חוכמה גדולה לדעת איך לבנות את הידיעות לאחר. אז למה החכמים כתבו לנו תורה כל כך מסובכת? זה מה שאנחנו כן יכולים לגלות. מה שאנחנו לא יכולים לגלות, הם בכלל לא אמרו לנו. אז אומר לנו שבלמד אצלם לעומת זאת, שם זה בבחינת יסוד של תבונה ג', זה בבחינת הנאי שלמטה מחזה. זה כבר אפשר לגלות לתחתון. ולכן שם הדעת היא דעת המגולה. ולכן זה נקרא למד. עוד הוא לימד אותנו כאן את בחינת השמות. שאמר שבאבא ואמא יש הוויה דיודין וכדיודין. וביסוד יש הוויה דסג וכדאלפין. למה? כי כל היכולת לגילוי לתחתון היא רק מוחין של צמצום ב', שזה נקרא וגד החוכמה, שמתגלה בסוד האלפין, כי א' מראה על בחינת צמצום ב', ויודין מראה על צמצום א'. לכן בא ומספר לנו שאבא ואמא הם הוויה דיודין, שזה המוחין, ועקד יודין, שזה הלבושים, הם כאלה שלא יכולים להתגלות לתחתון. ולכן הם די יודין, רק כסימן. וביסוד, הוא עושה פה חשבונות, למה זה נקרא ככה, למה היקד אלפין שם המגולים, מצד המילואים שלהם, הם בחינת למד, אם הצד יצא עם שתי האותיות,
וזה לא, אין טעם להרחיב בזה פה. בעצם מה למדנו היום? אומר, תדע לך, בכל מקום שיש מוחין שצריכים לתת לתחתון, זה מתחלק באופן הזה. בואו נסכם בנקודות. נקודה ראשונה, המוחין הניתנים מיסוד לזיר אנפין, ניתנים דרך התבונה הגימל. נקודה הבאה, תבונה הגימל מתחלקת לחבת חגת נהי. כאשר חבת חגת הם בחינת אבא ואמא, זה תבונה הגימל, והנהי הם יש סות דה תבונה הגימל. נקודה הבאה. אבא ואמא דה תבונה הגימל הם בחינת מם דה צלם, שבהם החסדים והגבורות שבדעת אינם מגלים שם חוכמה, ועל כן הדעת שהם מייצרים הוא דעת הנעלם, והחסדים שם הם מכוסים, דהיינו לא מגלים חוכמה. נקודה הבאה, ביסוד דתבונה הגימל, הדעת בהקעתה בחוכמה ובינה כן מגלה חוכמה, והיא נקראת דעת המגולה או המתפשט, ועל כן אנו רואים בה ג' מוחין, חוכמה, בינה ודעת. והיא למד. נקודה הבאה. אבא ואמא הם מצד המוחין שהוא אבא הוויה דיודין, מצד אמא הילה היא עקד דיודין. וכידוע יודין זה בחינת חוכמה שאינה מתגלה לתחתון בצמצום בית כנגד פרצוף אבא. נקודה הבאה, יסוד מצד המוחין שהוא ישראל סבא הוא הוויה דסג, ותבונה היא כדי אלפין, אולם רק מצד המילוי. והיא יכולה להתגלות לתחתון בבחינת חסדים מגולים. נקודה הבאה, בכל מוחין שהעליון נותן לתחתון, צריך להיות בבחינת מגלה טפח שם הנהי, בבחינת למד הצלם, ומכסה טפחיים שם חבת חגת, בבחינת ממד הצלם. עד כאן היום, תודה רבה.